הרב בניהו שמואלי, ראש המקובלים, אמר לנו בחוברת, סיפר לנו, שאם שמים זבוב בתוך כלי מים והוא טובע בפנים ומת, יוציאו מן המים וישימו עליו אפר ויחשוב לתחייה. אז אנחנו פה רואים זבוב מת. אתם רואים? עכשיו נוציא את הזבוב וננסה להחיות אותו. לא במים. פה, כן. הנה, עכשיו הזבוב הזה, אתם רואים אותו? הוא לא זז. הוא לא זז כהוא זה. כן? נמתין מעט לראות. עכשיו נשים את האפר על הזבוב. ונראה, עזוב, די. נראה אם הזבוב הזה ישוב לתחייה. ואז יהיה קידוש שם שמיים מלא. בעזרת האל וישועתו. אני לא מאמין. אראה לכם אני לא מאמין. שהאפר זז. הנה האפר זז והזבוב זז. אני לא מאמין. תסתכלו כולם. זה קידוש שם שמיים לקיים דברי חכמים. עזוב, אל תיגע בכלום. וזה היה קצת פצוע, אולי לקיים קשה דברי לו חכמים, הוא היה קצת פצוע. תוציא את האפר, תוציא. לא, עליו. לא צריך, כבר גמרנו, די, הוא חי. אתה רואה שהוא חי, נכון? תזיז מעליו את הזה. רגע, עזוב, תזיז מעליו את האפר. כן. רואים? הנה הזבוב פה. תהפוך אותו. תנסה איך להפוך אותו. איפה הזבוב? הנה הוא. עזב אותו. הנה הוא הולך. הולך. הנה הזבוב הולך. הזבוב הולך. יהי שם השם מבורך מעתה ועד העולם. הנה ברח לי. לקיים דברי חכמים. הרי נס גלוי לעיני כל ישראל. תבוא עליכם ברכה.